טוב, שלום לכולם. שמי ארז אדם, אני סמנכ"ל מערכות מידע של חברת פריץ. חברת פריץ, אחת משלוש החברות המובילות במשק בתחום שרשרת האספקה. אנחנו נותנים פתרון קצה לקצה בתחום שרשרת האספקה, החל מעולם השילוח, יבוא, ייצוא, המילוט, מרלוגים לוגיסטיים, חברת הובלות. יש לנו אונסייטים בחברות מובילות במשק. אנחנו גם מנהלים את שרשרת קו הייצור של חלק מהחברות הגדולות במשק. זאת אומרת, יש לנו נגיעה כמעט לכל שרשרת האספקה. שטר מטען ימי הוא למעשה מסמך משפטי של מי שמחזיק בו, הוא הבעלים של הסחורה. הוא נולד ב-1555. תזכרו את המספר הזה, 1555, שטר המטען נוסד. למעשה בעבר, אם היית רוצה לשדוד סחורה, היית עורף את הראש של מי שמחזיק את השטר מטען הימי, לוקח ממנו את המסמך והיית בעלים של סחורה. היום, בשנת 2019, יש מצבים שאת שטר המטען הימי אנחנו מדפיסים במשרד, חותמים, מכניסים למעטפה, שולחים עם שליח מיוחד לקצה השני של העולם, שם מישהו מקבל ומשחרר את הסחורה. הסטארט-אפ הבא שאתם רואים פה נולד אחרי ועדות היגוי וצוותי שיפור. למעשה, המכס בא לתת מענה למכס הישראלי, שדורש מאיתנו לתת לו את מסמכי המקור. תיקים שלמים מודפסים, לעתים זה תיקים של 300 דף, נערמים פה אחת לכמה שעות, יש תקן שלוקח אותם, מעביר אותם למכס הישראלי. ברוכים הבאים לשנת 2019. אז ברור לכולנו שאנחנו לא יכולים להמשיך ככה, ואנחנו לא יכולים להתנהל, ואנחנו חייבים להשתנות. והדרך להשתנות היא אך ורק לאמץ טכנולוגיות משנות מציאות. ולאמץ טכנולוגיות, אנחנו נמצאים בשלב מרתק מבחינה טכנולוגית. למעשה, זה קורה אחת לדור שהטכנולוגיות השיגו את היכולת שלנו מלהטמיע אותן. מי שזוכר בעבר, היה לנו מגבלות נפחי אחסון, היה לנו בעיות CPU, היה לנו בעיות זיכרון, עלינו לענן, העסק נפטר. בלחיצת כפתור יש לך משאבים אינסופיים. שלא נדבר על רוכבי פס, בכמה שקלים אתה מרחיב את הרוחב פס שלך עד אינסוף. טכנולוגיות, AI, Big Data, Learning Machine, בינה מלאכותית, נמצאים כאן ועכשיו, זמינות לנו. כל הנושא של הדפסה תלת מימד והדפסה אישית, עניין של החלטה, ואנחנו עוברים לשם. מכוניות אוטונומיות מתחילות להיות כבר זמינות, אבל מה שיותר חשוב זה הטכנולוגיה שעומדת מאחורי המכוניות האוטונומיות, והן כאן וזמינות לנו. בלוקצ'יין, שאני אדבר עליו בהמשך, זו טכנולוגיה זמינה. זאת אומרת, יש לנו סופרמרקט של טכנולוגיות, שכל מה שאנחנו צריכים הוא רק לבחור. וזה אומר שאנחנו צריכים לחלום, אנחנו צריכים להאמין, ואנחנו צריכים לרצות. ואני כבר אומר לכם, אם תבואו למנמר שלכם ותבקשו טכנולוגיה, והוא אומר לכם מי אפשר, תחליפו את המנמר ותגידו לו שאני אחראי על זה. אז למעשה, יש לנו אתגר של להטמיע טכנולוגיות, והאתגר הזה זה כדי להיות רלוונטיים כאן ועכשיו, זה לא למחר. זה הלקוחות שלנו פותחים כל בוקר את העיתון, ופותחים כל בוקר מהדורת חדשות, ושומעים על טכנולוגיה חדשה שיוצאת, והם שואלים, אני רוצה, ואתה לא יכול להגיד לו, אני לא יכול, אני לא יודע, הם דורשים את זה כאן ועכשיו. ובפריץ לקחו את זה וחלמו, ונתנו לנו אפשרות לחלום, ואחד הטכנולוגיות שאני אציג פה זה הבלוקצ'יין. בלוקצ'יין זה טכנולוגיה. כולנו מכירים את הבלוקצ'יין בהקשר של מטבעות דיגיטליים וקריפטולוגיים וכל מה שקשור לזה. אבל זה בסוף טכנולוגיה של ליצור טראסט בין גורם אחד לגורם השני, בלי מעורבות של גורם שלישי בתהליך. אני יכול ליצור את הטראסט בין כל מי שרוצה להיות במשחק הזה ומעורב.
אז פריץ עם חברת לוקצ'יין לקחה את זה צעד קדימה, ואת השטר מיתן מ-1555 שאתם זוכרים שמטיסים אותו, הפכנו אותו למעשה לדיגיטלי, ואנחנו מתחילים להעביר אותו בטכנולוגיית לוקצ'יין עם שותפים שמצטרפים אלינו. למעשה מעלים את השטר מיתן, בכל רגע נתון הבעלות עוברת בין השותפים בתהליך, כבר לא צריך להרוג מישהו כדי להגיד שזה שלי, זה עובר תהליך דיגיטלי, כולם חשופים, כולם יודעים, כולם רואים, כל מה שצריך זה עכשיו אתם, אנחנו, שנחלום ונתחיל לדרוש מהלקוחות שלנו, ספקים שלנו, אנשים שנותנים לנו שירות ומקבלים מאיתנו שירות, להשתמש בזה. אבל הלכנו גם עוד צעד אחד. ה-AI, שדיברנו על ה-learning machine ו-big data ובינה מלאכותית, אמרנו אנחנו רוצים לעשות עם זה שימוש. ואחד הנושאים המורכבים בעולם השילוח הוא מתן הצעות מחיר דיגיטליות. צריך להבין, עולם השילוח מושפע מאוד מכאן ועכשיו, מהצעות מחיר אד הוק, מהשפעות ואירועים שמתרחשים בזה הרגע בכל מיני מקומות, ולמעשה יש כל הזמן מסע ומתן טלפוני על מחיר כדי להגיע למחיר האופטימלי. חברת סטארגו וחברת פריץ נמצאים במהלך מאוד מאוד מתקדם של למעשה להפוך את כל ההצעות מחיר להצעות מחיר דיגיטליות. המערכת לומדת את כל ההיסטוריה שהייתה לנו בשנים האחרונות, מקשרת אותם לאירועים שהתרחשו בתקופת הזמן לאותה הצעת מחיר, מסתכלת קדימה וסורקת מה קורה בחוץ ומנסה לייצר את הצעת המחיר האופטימלית ברגע נתון. אנחנו נמצאים כבר ב-70% מהדרך, ואני מקווה שמקסימום תוך חצי שנה אנחנו יוצאים עם הצעות מחיר דיגיטליות מבוססות בינה מלאכותית ללא מגע יד אדם. אבל גם המשכנו לחלום מעבר לזה. RPA זה טכנולוגיה שאני אחזור, זה לא טכנולוגיה, זה יישום. למרות שהרבה מאוד משתמשים בזה כטכנולוגיה, RPA למעשה הולך להשתמש בכל הטכנולוגיות שסקרתי לפני כן, בינה מלאכותית, ביג דאטה, לרנינג משין, ולקחת ולעשות מהם תהליכים קצה לקצה שיחליפו פעולות של אנשים. זאת אומרת, אם יש פעולה מחזורית שחוזרת על עצמה, שבן אדם עושה אותה לאורך זמן, אני יודע שמכונה יודעת ללמוד את זה ולעשות את זה יותר טוב. ואני אתן לכם דוגמה, כל נושא של הנהלת חשבונות ייעלם מהאופק. רואה חשבון, כמעט כל התפקיד שלו ייעלם מהאופק. כל סנטרים, היסטוריה, ייעלם מהאופק. ואני רוצה שתבינו, לא מדובר בבוטים, זה לא בוט שלימדת אותו איקס שאלות ובאיזשהו שלב נגמר לו השאלות ומפנה אותך למענה אנושי, אלא מערכת שלמדה כבר את כל ההיסטוריה ואת כל החוכמה שהייתה לכם, והיא תחליף את הבן אדם קצה לקצה. זה לא ייפסק ב... היא תדע באיזשהו שלב, גם אם יהיה איזה לקוח בקול סנטר, לקוח עצבני, היא תדע ממקרים ותגובות בעבר גם לנהל איתו את הדיאלוג ולהביא אותו למקום אחר. אז גם בפריץ לקחנו את זה למקום אחר ושאלנו איך אנחנו יכולים למנף את זה למשהו פרואקטיבי ומשהו בשרשרת הספקה. אז קצת רקע, פריץ, הזכרתי לכם, מנהלים את שרשרת קו הייצור, שרשרת ההספקה של קו הייצור לאחת החברות המובילות במשק, ו... המשימה שקיבלנו זה אפס זמן השבתה. אם קו הייצור מושבת, אותם לא מעניין כלום, טק, ירד כנס על פריץ. אז כמובן אתה מקים איזשהו מחסן בקרבת מקום, ובאמת הקמנו מחסן, המרחק בין קו הייצור למחסן הוא בערך קילומטר, ועכשיו יש כל הזמן תנועה, הלוך חזור, הלוך חזור, בין קו הייצור למחסן. אמרנו איך אנחנו לוקחים את זה צעד קדימה, וחברנו עם חברה
של רחפנים, ואמרנו, אוקיי, במקום שכל פעם ינעו מצד לצד, ניקח רחפן שיעביר את הסחורה. אבל אמרנו, אנחנו גם רוצים לקחת את זה עוד צעד. אנחנו לא רוצים שמי שחולל את התהליך יהיה בן אדם שמזהה את הירידה של המלאי בצד אחד, מעביר את זה לצד שני, ולמעשה יצרנו תהליך שבצד אחד המלאי מנוהל, ברגע שמזהים חוסר, יוצאת פקודה לצד השני למחסן, יוצאת פקודת ליקוט, מלקטים, שמים את זה במשטח של איסוף של רחפן, הרחפן מגיע, אוסף את זה, מרים את זה, מעביר לצד השני, אבל אני שם פה סייג, עשינו את כל התהליך הזה, כרגע אנחנו מחכים לאישורים רגולטוריים, כי אנחנו צריכים לעבור מעל כביש, אז כל התהליך הזה עובר, עבד, כל התהליך הזה עובד ומחכה לנו לאישורים רגולטוריים. אז איך אנחנו מתמודדים בפריץ עם העולם הדיגיטלי? נסו לדמיין את העולם עובר לעידן אחר, עידן בו מכוניות ינו במרחב האווירי, מציאות שבה נשגר את עצמנו ממקום אחד למקום אחר בלחיצת כפתור. עולם שבו מישהו יחשוב בשבילנו על כל הפרטים הקטנים אפילו בשרשרת האספקה. דמיינו שהייתם יכולים לקבל תשובות לכל שאלה בכל רגע נתון. דמיינו שהייתם יכולים לשלוט במידע מכל מקום ומכל מכשיר. דמיינו שהייתם יכולים לנתח מידע עצום בשניות ספורות. דמיינו שהייתם יכולים לקבל החלטות על סמך מידע מדויק בדיוק ברגע שאתם צריכים אותו. אז לא צריך לדמיין. כשרואים את העולם ב-360, אתם בקונטרול על מה שאתם עושים. בעזרת מערכת אחת, אתם יכולים להיות בקונטרול על מאות אלפי פריטים דרך כל אחד משלבי שרשרת האספקה. משילוח המטען, שינועו ועד קליטתו במחסן הלוגיסטי. ידע הוא המפתח לשליטה בתהליכי ההפצה, לתכנון מדויק של המלאי ולמיפוי וטיפול במשימות הדחופות. אוטומציה מערכתית מחשבת מסלולים אופטימליים שמובילה להתייעלות עסקית ומקסום רווחים. It's time for Fritz Control. אז אחד הדרישות של הלקוחות שלנו בעולם השילוח היה לקבל טרסביליות מלאה ושקיפות מלאה על כל מה שקורה בעולם השילוח. פריץ קונטרול היא מערכת בין הראשונות, אם לא הראשונה, שנותנת שקיפות מלאה על כל השרשרת של עולם השילוח, והיא פתוחה לכולם, בין אם זה אתם לקוחות שלנו, או בין אם יש לכם לקוחות שלכם שרוצים לעשות מעקב ליצואן, במקום להתקשר ליצואן, הם יכולים להיכנס למערכת ולראות איפה נמצא המשלוח שלו. המערכת נותנת מעקב על כל הסיגמנטים, אפילו ברמה של איפה נמצא הפריט שלך בתוך המחסן של פריץ, בתוך המדף. המערכת כמובן מספקת מידע באונליין ללקוחות, אפשר לראות טרסביליות מלאה ואפשר גם להפיק דוחות מלאים. יותר מזה, אפשר לקיים אינטראקציה ולהגיב ולהגיד למה המשלוח שלי מאחר, ובצד השני יגיבו לו וינסו לקדם לו את התהליכים. אנחנו מקשרים עכשיו בימים אלו את כל הנושא של בינה מלאכותית, ומתחילים לעבוד על זה שהמערכת תחזה אירועים כתוצאה מאירועים שקורים בשרשרת. אני אתן לכם דוגמה, אנחנו יודעים היום לזהות איפה אונייה נמצאת במסלול שלה, באוקיינוס, בים התיכון, בכל מקום, ואני יודע שעכשיו יש סערה שנמצאת באוקיינוס, ואני יודע שהאונייה עכשיו קיבלה הנחיה לקחת קורס עוקף סערה, אני כבר יתריע לך, שים לב, יהיה עיכוב בכניסה לנמל של יומיים. אז אנחנו מנסים לקחת את כל הטכנולוגיות האלו ולתת ללקוחות שלנו את מקסימום המידע ומקסימום הערך הכלכלי ללקוח עם הכלים הטכנולוגיים של היום. אז אני רק אסיים, אני אז מבקש מכולכם לשלוח אס-אמס למספר הזה, תוך כדי שאני מדבר ואני אסכם, אני לא רואה שולחים אס-אמס,
עם המילה פריץ, תשלחו אס-אמס עם המילה פריץ, ואני אסכם, אם אני צריך תכלל את כל המצגת שלי למשפט אחד, תחלמו, תעיזו, תבקשו. הטכנולוגיה כאן, תעשו את השימוש. אנחנו אלו שנשפיע, אנחנו אלו שנוביל את השינוי, לא מישהו אחר. אז תודה רבה, ושיהיה לנו יום מענה בהמשך.